אנחנו בשיעור נוסף באליפסה, זה אמור להיות השיעור האחרון, בעצם הכרנו את האליפסה מכל הכיוונים, אולי נעשה אחרי זה איזה שני תרגולים מסכמים, וזה הכל. אז בואו נראה, נתונה אליפסה x בריבוע ועוד 4y בריבוע שווה 80, ונתון הישר y שווה x ועוד m. מצע לאלו ערכים של m, הישר משיק לאליפסה, ב' הישר חותך את האליפסה, לישר ולאליפסה אין נקודות משותפות. אז בואו נראה מה זה כל מצב. בואו נתחיל מחותך את האליפסה, זה מצב למשל ככה. בסדר? חותך אותה, והנה חותך אותה בשתי נקודות. משיק לאליפסה, נושק לה, זאת אומרת נוגע בה בנקודה אחת בלבד. אוקיי? בנקודה אחת בלבד. אין נקודות משותפות בין הישר לאליפסה, נניח מצב כזה שאין שום מפגש ביניהם. איך בכלל רוצים למצוא נניח חיתוך בין פרבולה לישר? מה שאנחנו עושים כמעט בכל הדברים, למדנו את זה גם עם פרבולה למשל, או מעגל וישר, בעצם לפתור את מערכת המשוואות הזו, את הישר ואת האליפסה. איך נפתור את זה? בעצם ניקח את האליפסה, משוואת האליפסה, אפילו נרשום מינוס 80 שווה 0, במקום שווה 80, ובסך הכל נציב, זה נקרא לפתור מערכת של שתי משוואות. אני אקח את ה-y ואני אציב אותו. x בריבוע ועוד x פלוס m בריבוע מינוס 80 שווה 0. בואו נסדר רגע, זה x בריבוע, לא, 4 פה. פלוס, בואו נהיה קצת מסודרים, נשאיר את ה-4 בחוץ. x בריבוע ועוד 2 mx ועוד m בריבוע מינוס 80 שווה 0. x בריבוע פלוס 4x בריבוע פלוס 8mx פלוס 4m בריבוע מינוס 80 שווה 0. ביחד זה 5x בריבוע פלוס 8mx פלוס 4m בריבוע מינוס 80 שווה 0. אז בעצם אנחנו צריכים לפתור, נכון? כדי לפתור את זה יש לנו את נוסחת השורשים. בואו נתחיל. שימו לב, פתרנו מערכת של שתי משוואות. הגענו למשוואה ריבועית, נפתור אותה. זה בעצם x1 שווה, x1 2 שווה, מינוס b, זאת אומרת מינוס 8m, פלוס מינוס, בפנים זה b בריבוע, 8m בריבוע, אני כבר רשום 64, m בריבוע, מינוס 4, כפול A, 4 כפול 5 זה 20, A זה 5, 4 כפול 5 זה 20, 4 כפול A כפול C, 4M בריבוע מינוס 80. הכל זה חלקי 2A, 2 כפול 5. אבל בעצם אנחנו לא הולכים באמת לפתור את המשוואה. בואו נראה, אנחנו צריכים כבר ניסיון בזה, כי עשינו את זה גם עם ישר ומעגל, ועשינו את זה גם עם פרבולה וישר. לא באמת צריך לפתור את זה. נסתכל לדבר כזה, יש לנו פה משוואה ריבועית. משוואה ריבועית יכול להיות לה שני פתרונות, יכול להיות לה אפס פתרונות, ויכול להיות לה פתרון אחד. פתרון אחד מתקבל כאשר הבפנים של השורש, הביטוי שמתחת השורש, מה שנקרא דלתא, שווה לאפס. ברגע שדלתא, הביטוי שבתוך השורש, יהיה שווה אפס, נקבל פתרון אחד למשוואה הזו. ברגע שדלתא תהיה גדולה מאפס, כלומר אפשר להוציא מפה שורש, להוציא שורש, תקבל שני פתרונות, אז נקבל שני פתרונות. וכאשר דלתא קטנה מאפס, הביטוי פה יהיה שלילי, אין פתרון. איך כל אחד מאלה מתאים לסעיף הזה? אם הישר משיק לפרבולה, אז יש רק נקודה אחת שהיא נגיעה של הישר בפרבולה, כלומר אם אני אפתור את המשוואה הזו, אני ארצה שיהיה פתרון אחד. אז זה המקרה שדלתא שווה 0. אם אני רוצה שהוא יחתוך את האליפסה, כלומר המצב הזה, אנחנו רוצים שני פתרונות. חותך את האליפסה, שתי נקודות. כלומר אני רוצה שיהיה לי פה שני פתרונות, זה 2 כפול 5, לא 25, שיהיה לי שני פתרונות. שני פתרונות זה אשר הדלתא גדולה מ-0.
ואם אני לא רוצה שהיא תחתוך, הישר יחתוך את האליפסה, או שיהיה להם נקודות משותפות, אז בעצם אני לא רוצה שלמשוואה הזו יהיה פתרון. כי מה המשוואה הזו אומרת? אחד, יש נקודות משותפות, האליפסה ולישר. אנחנו לא רוצים שיהיה נקודות משותפות, אז אנחנו לא רוצים שיהיה פתרון במקרה הזה. ולכן אנחנו רוצים שפה דלטה תהיה 0. אז בואו ניקח את הדלטה. זה 64 M בריבוע, נסדר אותה קודם. 20 כפול 4 M בריבוע. מינוס 80. נשווה ל-0. 64 M בריבוע מינוס זה 80 M בריבוע פלוס 1600. שווה 0. זה וזה, זה מינוס 16 וזה 1600. בעצם קיבלנו 1600 מינוס 16 M בריבוע. אבל אני חושב שאנחנו כבר צריכים בשלב הזה לדעת שבעצם מדובר פה באי שוויון ריבועי. והוא, אם נפתור את האי שוויון הזה, נענה על כל זה במכה אחת. בואו נבין למה. לא צריך להשוות לאפס, פעם גדול מאפס, קטן מאפס. זו בעצם פרבולה, פרבולה הפוכה. פרבולה הפוכה, כי המקדם של M בריבוע הוא שלילי. הנה ציר X והיא ההפוכה. בואו נראה באיזה שתי נקודות היא חותכת את ציר X. אני מדבר על הפרבולה הזו כרגע, לא על זה, על זה. אז נשווה לאפס, בעצם זה 16M בריבוע שווה 1600. נחלק 16M בריבוע שווה 100. M שווה פלוס מינוס 10. אז כשאנחנו משווים ביטוי כזה לאפס, אנחנו בודקים מתי הפרבולה חותכת את ציר X והיא חותכת ב-10 ומינוס 10. היא הפוכה ולכן זה נראה כך. עכשיו בואו ננתח כל מצב. כדי לקבל שהיא תהיה משיק לאליפסה, אנחנו עושים פתרון אחד, זאת אומרת שהדלטה שווה ל-0, וזה יקרה כאשר M שווה לפלוס מינוס 10. כאשר אנחנו רוצים חיתוך, אנחנו רוצים שתי נקודות חיתוך בעצם, אנחנו רוצים שיהיו שני פתרונות, כלומר דלטה גדולה מ-0. דלטה גדולה מ-0 זה זה. זה החלק הזה. M קטן מ-10, בין 10 למינוס 10. וכשאנחנו רוצים שלא יהיו נקודות משותפות, אנחנו לא רוצים שיהיה פתרון, כלומר אנחנו רוצים שדלטה תהיה 0, שלילית. דלטה תהיה שלילית פה. M גדול מ-10, זה החלק הזה, או M קטן מ-10, מינוס 10. זהו, זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני יודע לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, אז תודה, ביי ולהתראות.